עתיקות, העיר אתווה, עיר הבירה. אנחנו רואים סטופת הבר, איך אני קורא לזה. אם אתם רואים פה את הסטופה, אתם רואים שהיא בעצם נוטה הצידה. מה שקורה, כשבונים מבנה, גם היום, כן? בנו מבנה, מבנה של אז, זה לא המבנה של היום. עכשיו, אם אין ציפוי חיצוני של טיח, נזיר במדיטציה. זה תמי אמרה לי להגיד. זה תמי עושה את ה... החלק העליון בכלל משופץ על ידי מחלקת העתיקות של תאילנד. כמה שנים המונומנט הזה קיים? המונומנט הזה קיים מתחילת המאה ה-17. יכול לדעת שאלה? למה אין נשים בכל העניינים האלה? זה בודה. אוקיי, חבר'ה, בואו נחזור לאוכל. מה בואו? מה יש בפנים? אבל זה נראה כאילו שזה עדיין שחור מהשריפה של אז. עתיקות אוטווה, בירתה הקודמת של תאילנד, שנחרבה על ידי הבורמזים.